אחלה. בשנים האחרונות הפחתנו, הוצאנו ושיפרנו את כל המוצרים שלנו. אחלה. עכשיו לאישה מיוחדת במינה שחוגגת השבוע 100, רות דיין, אשתו של משה דיין, אמא של חברת הכנסת לשעבר יעל דיין, הפסל אודי דיין וכמובן הקולנוען אסי דיין שנפטר לפני כשלוש שנים, ובעיקר אישה שהיא מפעל חיים בפני עצמה. פמיניסטית, עוד הרבה לפני שדיברו כאן על פמיניזם, פעילה חברתית עוד לפני שזה היה בונטון, ומי שהקימה את חברת האופנה הלאומית מסקית, יונתן ריגר, הצטרף לחגיגות המאה לרות דיין, הנה. כששאלנו אותך מה את רוצה ליום הולדת, מה אמרת? תקראי מה כתוב. Established 1917. מה קרה ב-1917? אולי גם הוויסקי נולד אז. בבקשה. תודה. רות, אפשר להרים לחיים למזל טוב? מזל טוב. יום הולדת שמח למאה שלנו. עד 120. עד 120 אפשר להגיד רות? תרצי עד 120? לא. לא? לחיים, נשתה לזה. לחיים. רות דיין ראתה כבר הכל. אבל מה שעדיין מצליח לרגש אותה, יומיים לפני שהיא חוגגת יום הולדת 100, הוא הקולקציה החדשה של מסקית. רות, את מכירה את שווית? היא הולכת להצטלם לנו לקולקציה החדשה שאנחנו עכשיו מציגים. זו פעם ראשונה. זו פעם ראשונה. ואני מאוד מתרגשת. אני מתרגשת עוד יותר. כל כך יפה. מפעל חייה של דיין, חברת האופנה מסקית, אותה יסדה ב-54, קמה לתחייה בשנים האחרונות תחת ידיה של המעצבת שרון טל. מסקית מתחדשת. נשמח אותך. מאוד. אולי נעשה לך כזה. דיין שתמיד שלטה בכל פרט קטן, ממשיכה גם כעת להיות חדה קטר ושום דבר לא נעלם. היא בודקת את התפרים כרגע, תראו. מה, אני לא מסורקת? לא, זה שערות. הוא תפס לי את השערות בזה, אז הייתי צריכה עכשיו לסדר את זה. איי, זה גדול. מאיפה שלפת את זה? מי זאת? חיית המסיבות הזאת בשתיים בלילה. היא סחבה אותי למועדון. אני רציתי ללכת לישון. גיל 97. במוסקבה. תראי אותה. מי זה בכלל? אין לי מושג. יפהפה. אוי, ממש יוצא מהכלל. זאת אחת בעצם מהסמלות של הקולקציה החדשה של הקלות שלנו. רוצה להתחתן? מאוד יפה. למרות שרות דיין הניחה את אבני היסוד של האופנה הישראלית, היא ממש לא מחשיבה את עצמה כפשניסטה. אבל גם 82 שנים אחרי יום החתונה שלה עם משה דיין, היא עדיין זוכרת בדיוק מה היא לבשה. אני הייתי במכנסיים ברפת, עוד חולבת. ומשה מגיע לרפת? לא, לא, אני יוצא, זה היה, הוא בא מובדם, הוא בא ב3, החתונה הייתה ב6-7. התלבשתי במשהו אחר, לא הייתי בתחת הפרה. שמלה לבנה? לא, לבשתי שרפה. רות ומשה דיין היו נשואים במשך 37 שנים סוערות. במהלכן הוא התמנה לרמטכ"ל הרביעי של ישראל וזכה לתהילה כשר הביטחון במלחמת ששת הימים. שנה לפני מחדל מלחמת יום הכיפורים, שדיין נחשב לאחד מאבות הכישלון שלה, רות ומשה התגרשו. אמרת שזה היה קשה לחיות עם איש שהוא אגדה. היינו יותר מ-30 שנה יחד. היינו בכל העולם יחד, 3 ילדים. עד שלא התחתנו הילדים, לא עזבתי אותו. זה לא היה קשור לכל הנשים האחרות שהיו בחייו דווקא? זה לא שייך, הוא לא יחידי. כולם בוגדים, את אומרת, זה לא מיוחד למשה דיין. זה לא היה. לגמרי לא. זה לא חשוב,
הלוואי והיה משה דיין חי היום. אין, אין, אין אף אחד מכל הגוורדיה שמסתובבים עם הראש שלו. מה הוא היה עושה? איך הוא היה פותר את הסכסוך? הוא היה פותר. קודם כל הוא כן רצה שלום. רצה שלום? כן, ודאי. הוא היה נותן לפלסטינים מדינה ויוצא מהשטחים? כן. מאז ומתמיד היא חיה את הדו-קיום והייתה בין הראשונים שנסו בשטחים לחפש אורגים ותופרים ערבים שיעבדו אצלה במסקית. כל זאת בעידודו של שר הביטחון דאז ובעלה משה דיין. בסוף דווקא התוכנית לבקר אסירות פלסטיניות בשכם הייתה הקש ששבר את נישואיהם. יש לי מכתב שהקראתי, שהוא כותב לי שהוא שמח שאני עובדת עם הערבים, ורק כך נעשה שלום. שהוא שמע שאני הלכתי לבקר את הסירות, והוא שם אותם בבית הסוהר, ואני מבקרת אותם, כזה כל מה שהיה, ולא הלכתי. לא הלכת? לא. הוא לא ידע, עד יום אותו הוא לא ידע, לא אמרתי. ואז אני החלטתי שנגמר. העשייה שלה עדיין מותירה חותם עצום בתחומים רבים, ורות כמעט תמיד הקדימה את זמנה. למה את לא אוהבת, אבל את שאומרים שאת פמיניסטית? לא, שאני לא, אני. כשנתקלה בקשיי העבודה של העולות החדשות מאירופה, היא גילתה שהן מתמחות בהריגה, ושם גמלה בליבה החלטה להקים את מסקית כדי לספק להן עבודה. נת מסקית בעלת האופי הישראלי, מותאמת לנוף ולאקלים, משתלבת בקו האופנה העולמי. נעלה את מסקית ביד רמה והפכה אותה לחברת האופנה הלאומית. היא הייתה ממקימות וריאטי ישראל שהפך לאחד הארגונים החשובים בסיוע לילדים בעלי צרכים מיוחדים. היא רצה בין עשרות עמותות שלום לקידום דו-קיום. מה זה הקפה הזו? מה? נהיית הדתי? היא פגשה את יאסר ערפאת בימים שאסור היה. הוא אמר שהאויב הכי נהדר שהיה לו זה משה, הוא היה צריך לתת לי קומפלימנט, זה היה קומפלימנט. ולצד כל העשייה הזאת היא ניצבת בגאון, בראש שבט דיין. יש לה 12 נינים, כשהגדול שבהם כבר בצבא. הבת הבכורה, חברת הכנסת לשעבר יעל דיין, מתמודדת עם מחלת ריאות קשה. אודי ילד הסנדוויץ' ממשיך לפסל, ואסי, שהקפיד לכתוב לשיר בכל יום הולדת, תמיד היה התינוק שלי. לאמא בת ה-92, מבנך בן ה-63, המדדה אחרייך, מברך אותך לכל אריכות הימים, כי שלי הולכים ונכשלים, ואם לא את, לא הייתי עובר את ה-60, כי מכל נכסיי ומעשיי נותרת רק את נאמנה. לאמא יש רק אחת, ומכל האימהות זו את, התינוק שלך פיקול. אסי שלה מת לפני כמעט 3 שנים, ואת שברון הלב הזה אי אפשר לרפא. על אסי אין מה לדבר. לא. הוא איננו. היא הייתה באה עם הג'יפ, אני זוכר, אלינו מהמעברה, בזרנוגה. היה לנו אורג ערבי בלוד. כן, בלוד. תרנגולות מסתובבות שם מסביב, כיסא כזה, כן, כן. והיא מתיישבת. ואני אומרת, אלוהים, אני, איך אני יכולה לשבת על כיסא כזה? שבוע אחרי זה כבר ישבתי. הייצוא הראשון, הרציני, שנסע בישראל, היו דברים של מסקית, שיראו שאנחנו רוצים להיות מדינה וכל מדינה, וזה זכותה, ולכן אני מוריד את הכובע בפניה כל הזמן. החבורה הזאת שמקיפה את רות דיין כל כך הרבה שנים, שראתה הכל, חוותה הכל וכאבה הכל, הנה משהו שאף אחד מהם עוד לא פגש. יום הולדת 100. לחיים, לזכותך, אני צורף היום. אני גאה להיות החברה שלך. כל השנים של חברות ובוסיות שלך. לחיים. מזל טובות. רק צליל כבר. מזל טובות. רות.
מזל.